לכיתה הזאת כולם רוצים להצטרף. יש לי את כל הכלים להצליח. למשל פלייר. להתחנף. זאת בפירוש תוכנית בוטיק בהי הידוען. My cup of course of day. להידחף. תראה איזה יופי, הם עולים מכיתה א' אחת ל' שתיים. הכיתה הכי מוזיקלית בטלוויזיה. מצרפת חברים חדשים. זה תוכנית שוב. עולים כיתה, בית ספר למוזיקה, עם טל מוסרי וקובי פארג'. ימי רביעי ב3. עבר על הזמן. טירוף. בערוץ הילדים.